מתנת הדיכאון, פרק 9. פרק 9 סוגר את חלק 3 ששואל שאלה. שאלה רטורית כמובן, אבל לא פשוטה. כלומר, זאת שאלה רטורית למי שמתייחס לדיכאון מזווית ראייה של מודעות עצמית, אבל זה שאנחנו יודעים כך או אחרת, או מניחים כך או אחרת, שדיכאון הוא סוג של מתנה, זה לא עושה את זה קל יותר. זה לא עושה את זה פשוט יותר. זה לא מובן מאליו בכלל. זה הרבה פעמים עבודה קשה. התהליך שאנחנו עוברים פה לא יוצא מנקודת הנחה שאנשים ישמעו את כל הסרטונים ויהפכו את הדיכאון שלהם לבת אחת למתנה. התהליך כאן נותן סיכוי. נותן סיכוי להתמודד עם מפל הכאבים הזה שבא עם דיכאון, ובכל זאת להפיק ממנו משהו חיובי. אבל זה תהליך לא קל. וצריך בתוך התהליך הזה לבחור ללכת בתוך הנתיב הלא פשוט הזה, ולא למהר לחפש פתרונות מהירים, כי הם אינם, או שטחיים, אלא ללכת דרך תעלת הלידה הכואבת הזאת, כדי להפוך את הדיכאון באמת לסוג של מתנה, וכדי שלא לפחד ממנו בעתיד. זו התכלית. אבל זה לא מובן מאליו. גם אם אנחנו יודעים את זה, זה לא אומר שאנחנו כל רגע יכולים לעשות את זה. אנחנו עושים כמיטב יכולתנו. פרק 9. המסע צופן בחובו שינוי, ועל האדם לעשות את הבחירה. גם זה מאוד לא מובן מאליו. אם יש משהו שמופיע בחיינו, והוא כבד, והוא מעיק, והוא מציק, הוא בוודאי, אם הוא מתמשך או חוזר על עצמו, סימן של משהו בתוכנו לא זורם כהלכה באופן קבוע. אם אנחנו רוצים להפוך את הדבר הזה לתוכנית או תהליך ריפוי, צריך להיות ברור לנו שאנחנו יוצאים מזה עם שינוי. אנחנו יוצאים מזה חדשים, אנחנו יוצאים מזה אחרים, וגם זה נשמע פנטסטי, נשמע מזמין, נשמע אטרקטיבי, כן, לעבור שינוי, כן, להתפתח, מודעות עצמית, בלה בלה בלה. לא, זה מאוד לא קל לעשות שינוי משמעותי. זה גימיק נהדר, אפילו בפוליטיקה משתמשים הרבה בגימיק הזה כדי למכור לנו את המפלגה החדשה שחורטת על דגלה שינוי. שינוי, מילה מאוד מגרה, מדליקה, טרנדית. אבל כשאנחנו מגיעים לתכלס, לאמת, זה קשה. זה קשה לצאת מהרגלים. זה קשה, קשה לצאת מהקופסה שלנו. אנחנו אוהבים את הקופסה שלנו. אנחנו רגילים אליה. אנחנו בקשר מתמיד איתה, אנחנו מכירים אותה והיא מכירה אותנו. התהליך הזה של הפיכת הדיכאון למתנה, הוא תהליך שבאמצעות המעבר דרך הדיכאון, באמצעות שינוי האסטרטגיה של איך להתמודד עם הכאב, אנחנו נוכל לעבור שינוי עקרוני, בדיוק במקום שבו הנפש נאלצת להכניס אותנו לדיכאון שוב ושוב, כי אנחנו לא מודעים למה שצריך להשתנות, ואנחנו חוזרים על אותה פתולוגיה שוב ושוב, פתולוגיה, על אותו דפוס שמזיק לנו, שהנפש מדי פעם אומרת, זה כבר יותר מדי בשבילי, אני מפילה את הכל לדיכאון. מהי ההזמנה לשינוי פה? במתנת הדיכאון. להגיע אל המקום הזה, להגיע אל הדפוס הזה, שבסופו של דבר מסתכם כדיכאון. דיכאון זה לא הבעיה, זה התוצר של הבעיה. זה התוצר של ההזנחה. זה התוצר של ההתעלמות. זה התוצר של חוסר אהבה עצמית. זה התוצר של הסכמה לכמה דברים עקרוניים בחיים שלא מתאימים לנו. מתישהו הנפש מתעייפת מזה.
אומרת, די כבר, לא מתאים לי כל הזמן לחבות שריפות, לא מתאים לי לשאת את הנטל הזה, זה כבד מדי, זה לא מתאים, זה מסוכן. אני מפיל הכל. אנחנו רוצים לעזור לנפש שלנו להשתחרר מהרגל של לשאת את אותו נטל, ולהמשיך להתמודד בקושי עם, דברים בחיים שגוזלים יותר מדי אנרגיה ושלא מתאימים לנו. זהו השינוי. הרבה פעמים שינוי נקבע דווקא על דרך השלילה. הרבה פעמים שינוי מתחיל במה אני מחליט שכבר לא יהיה. אני עוד לא יודע מה יהיה, אבל אני יכול למצוא את מה אני הולך לשחרר ממני. את מה אני הולך להפסיק. למה אני הולך להגיד סוף סוף לא, גם אם זה יגרור כמה הרמות גבה של אנשים, או שיחסו, או שיעלבו, או שיפגעו, זה יכול לקרות. אבל אם אני מונע מהם להיפגע, ועל ידי כך אני מוביל אותי שוב ושוב לדיכאון, אז אני, כדאי לי לחשוב מחדש. האם אני רוצה להמשיך לשחק את המשחק הזה? להמשיך ללכת על ביצים ברמה החברתית או המשפחתית או אני לא יודע מה, רק כדי שהם לא יעלבו, ועל הדרך אני נוסע על הגב שלי משקולת של מאות קילו עד שאני נופל לדיכאון. האם אני מוכן להמשיך לשלם את המחיר הזה? השינוי שמתנת הדיכאון מכין ומבשל בשבילנו יתחיל בזה שאנחנו נגיד לא. אנחנו נמצא את המקומות שבעבר מיהרנו להסכים, מיהרנו לשתף פעולה, מיהרנו להתכופף, מיהרנו לשתוק, מיהרנו להבליג, מיהרנו להכיל, שזה לא יתאים. והיו לנו הרבה סיבות, הרבה תירוצים. גם עודדו אותנו מבחינה חברתית להמשיך ככה. חשבו שאנחנו גיבורים, או אנשים טובים, או אנשים מוצלחים. לי לקח זמן להבין שאני לא יכול להיות רופא רגיל או רופא של בית חולים, כי ראיתי שזה פוגע בי נפשית. לקח לי זמן להבין שלמרות הפרסטיג'ה ווואו, אתה רופא, לא, לא מתאים לי. פוגע בי נפשית, אני צריך להתרחק. זה לקח לי זמן. ובאמת, בתקופה שהחלטתי לסיים, באמת נהייתי חולה, אבל ממש נהייתי חולה. ורק המחשבות שלהיעתר לאיזו הצעה מפתה שנתנו לי, רק המחשבות כבר עשו לי כאב בטן, אני הבנתי שזה לא מתאים. אז זה השינוי שמתנת הדיכאון מבשלת לנו. מבשל, מבשלת, מתבשל. שינוי שיתחיל בסיום של משהו. סיום אמיץ. סיום שנוי במחלוקת. שלא יהיה קל לעשות אותו. אבל אנחנו נגיע לצומת שבו נחליט, אנחנו רוצים עוד דיכאון או אנחנו רוצים להשתחרר מזה. אנחנו רוצים חיים בריאים יותר או אנחנו רוצים שוב ושוב ליפול ולהתרסק. אנחנו נגיע למקום הזה. אולי כבר אנחנו מתחילים להבין את זה. אנחנו רק בשיעור התשיעי, מתוך 36. המסע הזה צופן בחובו שינוי ועל האדם לעשות בחירה. עם כל המילים הטובות, וכל המילים הגבוהות, וכל המודעות העצמית, והסיפור, ומתנת הדיכאון, יש פה בחירה לא פשוטה לעשות. בחירה כואבת. שמים מסובכת, אבל היא הבחירה. וכל אדם יש לו את הנושאים שלו, שהוא צריך לבחור, להתחיל לשנות אותם. היא צריך לבחור לסיים אותם, להפסיק אותם, להקטין אותם. להגיד להם לא. לפעמים אפילו לגרש אותם. כי הוא יבחר מתוך אהבה עצמית לתת לעצמו את מתנת הדיכאון. הוא יבחר מתוך אהבה עצמית הפעם לעשות את הדבר הנכון, והוא ידע שהאנשים סביבו שיעמדו בזה הם האנשים שכדאי לו להמשיך איתם, והאנשים שלא יעמדו בזה, שלא יאהבו את השינוי, את הרענון הזה, הם אנשים שאולי כדאי לפחות בינתיים להתרחק מהם. כי על האדם קודם כל לחשוב על הבריאות הנפשית שלו. בלי זה אין לו מה לתת לסביבה. כשאתה בדיכאון אין לך שום תועלת לסביבה. אז זה מה שמחכה. זהו המסע. יש בתוכו שינוי הכרחי.
שיחד איתו מחלימים מהדיכאון, וגם בונים צורת חיים שתקטין את השכיחות ואת ההסתברות של דיכאון כזה בעתיד.